יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמה הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן. וכמה שמביטים ביותר, רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה, יפה בגן. אמא, יש לך את זה ביותר נדוש? אולי נעשה משהו שלא עשו כבר 50,000 פעם? אוקיי, שימי לב. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. או, 100,000 פעם? טוב, את זה את בטוח תאהבי, תמר. הכל התחיל בשני הורים, עליזים וצעירים, שהכירו בצבא באחזות הנחל, לא בסיני, בבקעה. אבא היה חובש, ואמא הייתה כאילו פצועה. התחתנו, ואחרי כמה שנים נולדה תמר. קסם של ילדה, חכמה, שמחה ומתוקה להפליא. את החיים התחלנו בדירה קטנה במושב. תמר זחלה בחול, שיחקה עם מעלים, ולא ממש מיירה לקום או ללכת. השנים עברו, אבא פנה לכיוון שלו, ואמא פנתה לכיוון שלה. אבא התחתן עם רננה, ואמא התחתנה עם רונן. ובינתיים, תמר גדלה ומתפתחת. רונן אוהב מאוד את אמא ואותי, ותמיד מקשיב ודואג לנו. הוא נותן לי כל מיני עצות חכמות, והכי אוהב לשמוע סיפורים על החברות שלי. וגם תמיד ממציא להן שמות מצחיקים. גם כשהוא עסוק בישיבות בעבודה, ואני מתקשרת אליו, הוא תמיד עונה לי ועוזר לי בכל דבר. התחביב האהוב על רונן זה לעצבן אותי בכוונה. אתם מכירים את הבנים שתמיד מציקים לבנות כשהם אוהבים? אז ככה זה עם רונן. אנחנו מתווכחים, כועסים, אבל בסוף תמיד מתחבקים ומשלימים. תמר ילדה מלאת שמחת חיים. חכמה ומאוד אוהבת חיות. היא גם מומחית גדולה לציפורים. מי מכיר את סיס החומות המצוי? ומי היה מאמין שבמהלך אסטרטגי מבריק היא תשכנע אותי להכניס כלב הביתה? ריו הפך לחלק מהמשפחה והוסיף לנו הרבה שמחה. ואימא? אימא זה משהו מיוחד. זמן איכות עם אימא זה הכי כיף בעולם. אימא לוקחת אותי להופעות ולסרטים, ותמיד עזרת לי בלימודים. לפני השינה אנחנו מדברות ומרחלות, מקשיבות למוזיקה ולפעמים גם קורות. אימא אפילו הכריחה אותי ללכת לספרייה, ומאז אני קוראת את סדרת הרי פוטר ורואה את הסרטים בלי הפסקה. תמר מוכשרת מאוד. היא רוקדת, ומנגנת בפסנתר. היא גם תמיד דואגת שישאר לזמן לנוח בפוזה האהובה עליה בשפה. תמר מוקפת בחברות. חלק מלוות אותה עוד מהגן. תמר ותמר זה צמד ידוע בנווה עמל. תמר פעילה בצופים ורואה תמיד את הטוב בכל אדם. היא ילדה משפחתית. בשבתות עם אבא, היא מבלה עם האחים הקטנים, הללי, דוד וישראל, וגם עם רון והחינוע מגדולים. היא ממש ילדת גבעות. היא מכירה כל מעיין ומזהה כל ציפור בשמיים. מה, אתם לא יודעים שזה אורבני שחור כיפה? עם אמא היא נפגשת עם קורן וליאור הגדולים, ולומדת מהם הרבה דברים חדשים. כולם תמיד מחכים לה ומקבלים אותה באהבה גדולה. תמר אוהבת גם לטייל בעולם. עם רונן ועם אמא היא כבר ביקרה בהמון מקומות. יוון, הולנד, שוויץ, איטליה, לונדון וסלובניה. היא אוהבת נופים יפים, אגמים וחיות, כבר אמרנו? חוץ מזה מקיפים אותה שני זוגות סבא וסבתא שאוהבים ומפנקים. וגם בני דודים. גם ההורים של רונן, לילי ושלום, אותה אוהבים ותמיד דואגים. תמר היא אהובה שלנו. אנחנו מאחלים לך שתמשיכי באותה הדרך ושתהי הכי מאושרת. נמשיך לאהוב ולדאוג, אפילו אם זה יהיה קצת אחרת, כי עכשיו את כבר בוגרת. תמיד נהיה שם בשבילך, באותם רגעים קסומים שמחכים לך ממש מעבר לפינה. אוהבים וגאים בך, המשפחה. Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps,
Just purse your lips and whistle, that's the thing. Always look on the bright side of life. Best things happen at sea, you know. Always look on the bright side of life. What you gotta lose? You know, you come from nothing, you're going back to nothing. What you lost? Always nothing! Look on the bright side of life. Nothing will come from nothing, you know what I say? Always cheer up, you old bugger. Come on, give us a quiz. There you are. This record's available in the foyer. Always look on the right. Someone's got to live as well, you know. All right, it's a lot. Let's get this place up there. Always look on the right. Change his mantle within 3 weeks. What do you think pays for this, brother? Always look on the right. Never make the money back, you know. I told him. I said to him. Bernie, I said, they'll never make that money back.